400 לשון, 500 מדעים, 600 זה מדע שימושי, 700 ששם זה אומנות, 800 ספרות, ו-900 פה זה היסטוריה, אוקיי? זה מסודר ככה ספרייה. אנחנו מתמקדים ב-200, אנחנו מחפשים על דת, דת זה כאן, ואז אני מקבל רשימת פריטים. אני מקיש בכותר כדי לקבל את כל הרשימה. אתה בקטלוג חיפה? יש פה איגרת, אני רוצה לשאול. איגרת? של הרמב״ם, באיזה נושא? כן, אני יודע, איגרת שלמה הוא כתב בנושא הזה. יש את זה פה? אם כתוב אז כנראה שכן. אם זה בקטלוג, יש את זה פה. רשום... תרשום לך. אני חושב שהוא שם לאחור, לא? לקסיקון התרבות בחדר האחרון, בדיוק, בשולחן האחרון. כן. עמוד 5. זה לקסיקון טוב, יש שם אולי גם את המילים אחרים מושגים. לא, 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 המון השתמשו בזה, אני יודעת שהרבה משתמשים בזה. עמוד 550 עד 550.